הקדמה לתלמוד עשר ספירות, אות סמך דלת. ועתה נבהר את המדרגה השנייה של השגת גילוי פנים, שהיא המדרגה הרביעית בהשגחתו התברך. למדנו בית הסתרות ובית גילויים. המדרגה השנייה הזו נקראת השגת ההשגחה השלמה האמיתית והנצחית. שפירושה שהשם יתברך משגיח על בריאותיו בבחינת הטוב והמיטיב לרעים ולטובים. אשר עתה הוא נקרא צדיק גמור. ותשובתו נקראת תשובה מאהבה ולא מהירה. אשר זוכה שהזדונות נהפכו לו לזכויות ולא רק לשגגות. והנה נתבררו כל דלת הבחינות של הבנת ההשגחה הנוהגים בבריאות. מה עם כל הדלת הבחינות? כפי שלמדנו, הסתר כפול, הסתר אחד גילוי א' וגילוי ב'. הנוהגים בבריאות, אשר שלוש הבחינות הראשונות שהם הסתר כפול, הסתר אחד והשגת השגחת שכר ועונש, אינם אלא הכנות שעל ידי מזכה האדם לבחינה הדלת, שהיא ההשגחה האמיתית הנצחית. אם כך, אנחנו רואים שהבחינה הזאת של מקבל בהלמנת להשפיע, שאדם יכול לפעול את פרטיותו, שיכול שכל העבר שלו יהיה מתוקן, וגם העתיד, שרואה את השגחת הבורא לנצחיות, שנצח לא כולל עבר, הווה ועתיד, אלא עבר, הווה ועתיד מתנגזים להוויה אחת, שיכול לראות את הדברים בפנימיותם מעבר לזמן ומקום, שיכול לראות את טובו של הבורא, הן לרעים, מה שנקרא רעים, והן לטובים, דיינו גם לרצון לקבל וגם לרצון להשפיע, אז אפשר לומר שזו השגחה שלמה, שוודאי שלא ישוב לכיס לעוד מהמדרגה הזאת, אבל זה כבר גילוי פנים מבחינת פיקודים ממדרגה הבית, שיש לנו תרי"ג עתים ותרי"ג פיקודים, תרי"ג עצות של אימון בזמן ההסתרה, שגם שם צריך להתאמן ולבחור כדי להגיע לתפיסת ההשגחה האמיתית. יש לנו גם את תרי"ג פיקודים ובית מדרגות בתרי"ג פיקודים. פיקודים זה כשאני יודע שלכל ואני חש ואני מרגיש ומשיג שלכל מצווה ומצווה יש שכר ואו עונש. ולכן אני לא חוטא, אבל לא די בכך, אלא אני גם צריך לרצות לעשות את זה למען שמו יתברך ולא למעני, ושלא יהיה בזה שום נגיעה עצמית, עד כדי שאני יכול להשתמש עם כל פרטיותי למען שמו יתברך. וזה נקרא אהבה שלמה, שאני חי כבר את העני המשותף ביני לבין המורה, והעני המשותף הזה הוא נקרא אהבה שלמה וזכה מהנברא לבורא, וודאי שמהבורא לנברא שהייתה תמיד. גם בתשובה א', גם כתוב שם שהוא זוכה להשיג תענוג נפלא בעת קיום המצווה. אבל עוד משהו, גם עונש, נכון? כן, משיג גם את העונש שמר נמשך מכל עבירה. אז מה ההבדל פה? שפה כל זדונותיו נעשים לו לזדונות, ופה אין שום מצב שעושה את זה בגלל העירה, בגלל הפחד מהעונש, או בגלל קבלת השכר, אלא למה הוא עושה את זה? הוא עושה את זה כי הבורא רוצה שהוא יקבל שכר. אכפת לו כבר מהבורא ולא מעצמו, לכן הוא לא צריך להסתיר את עצמו. הוא יכול לגלות את עצמו. קודם הוא צריך להסתיר את עצמו כדי שלא יחטא. צריך להסתיר את פרטיותו. במצב א' התגלה לו הבורא, אבל הוא עצמו לא התגלה לו. עכשיו הוא יכול גם לגלות את עצמו. הבורא הוא ודאי טוב, כולם מוכנים להסכים שהבורא הוא טוב, אבל אני טוב, אני שלם, אני נצחי, גם לזה צריך להגיע. שאני אדם שלם,
יש הרבה אנשים שאומרים שהם שלמים. עד כדי שהם רוצים שגם לחיות לנצח מבחינה גופנית. יש גם כאלה מוזרים. אבל צריכים לדעת שהתפיסה האמיתית של האדם היא שהוא חייב לראות את עצמו כשלם, כמו שאומר לנו בהקדמה לספר הזוהר. כי מדרך השלם לברוא פעולות שלמות. ולהגיע לזה זה אומר שהרצון לקבל, שזה הנברא, הוא דבר שלם. כמובן שיש תנאים של צורות, אבל כדי להשיג את זה, זה אומר שאני אוהב את הבורא בצורה שלמה. ואז כל הרצון לקבל במסגרת של אהבה הוא דבר אמיתי ונכון ושלם. אבל כשאין אהבה, אז הרצון לקבל הופך להיות דבר אחור, מזוהם, שפוגם ביחד. והפוך כשיש אהבה.